בערך שבוע או שבועיים אחרי שאיילה חלתה, שגילו שיש לה את המחלה, ישבתי אצלה בסלון ודיברנו. ואיילה סיפרה לי שכרגע היא חזרה מטיול בקיבוץ ועברה ליד עץ שהיא בעצם הכי אוהבת, עץ כליל החורש. ושהוא כל כך יפה והפריחה שלו כל כך מדהימה, היא פשוט לא יכולה להאמין שהיא לא תוכל לראות את היופי ולא תוכל ליהנות מכל מה שיש סביבה. ואז היא אמרה לי שיש שיר של מיכל סנונית על כליל החורש שהיא מאוד אוהבת. היא הביאה לי את הספר והקריאה התחלה. ריחות גן העדן, הללוית הציפורים, כליל החורש בוורוד לבן, זה כל מה שדרוש לו לאדם. ואז היא הוסיפה, איך זה יכול להיות שמילים כל כך יפות ועוד אף אחד לא מצא לזה מנגינה. אז עד שהגעתי הביתה הייתה לי מנגינה בראש. זה כל מה שדרוש לו לאדם. ריחות גן העדן, הללוית הציפורים, כליל החורש בוורוד לבן, זה כל מה שדרוש לו לאדם. זקנים הופכים לילדים, מבוגרים הופכים לצעירים, צעירים הופכים לשוטים, ילדים הופכים לתפוחים אדמדמים שמתחשק לך לנעוץ בהם שיניים. ריחות גן העדן, הללוית הציפורים, כליל החורש בוורוד לבן, זה כל מה שדרוש לו לאדם. מפשיר בך לאהבה, ומשהו מפשיר בך לאהבה. אלייך אלה. לשיר למעלות, וכולכם מוזמנים להצטרף.